מציע שנשמע ברוב קשב מה שיגיד לנו מיסטר סטבון. הוא עכשיו הוא חלק מהמקצוע שלנו של עריכת דין, אבל במשך 20 השנים הקודמות הוא היה מעבר השליש למתרס, אבל תמיד הוא היה עורך דין וראש אגף החקירות. בבקשה. צהריים טובים לכם. אני ברשותכם רוצה להסביר כמה דברים מנקודת הראות של חוקר. לפני 11 שנים נרצח השופט עדי עזר. הגענו במחקרי תקשורת לכך, אך לאחר חקירה הסתבר לנו שביום חמישי בערב בין 6 ל-7 אדם נראה ומסתובב באזור, מה שנקרא הכנת הזירה, וביום שני בין 6 ל-7 נראה פעם נוספת. עשינו מחקרי תקשורת והצלבות, הגענו מספר טלפון, הגענו לבן אדם, נחמני שהשתחרר מהכלא, שנזכר על ידי זוזשווילי כדי להשיג מספר חוזר. אני לא רוצה לדבר על העניין הזה. אותנו כחוקרים מאוד מאוד הטריד, מה פתאום רוצחים שופט אזרחי שאין לו מכה עם עבריינים. זאת נקודה שבלי עת מדינה לא היינו יכולים להבין מה קרה ולסגור את הפאזל. הרבה דברים אפשר להגיע בחקירה משטרתית מאומצת, אבל יש דברים שאתה צריך מישהו בפנים שיסביר לך. שבדקו שופטים אחרים והגיעו למקום הדיור שלהם וראו שהם גרים בבית משותף גבוה וקשה להיכנס וקשה לצאת. הם חיפשו שופט, ולצערו הרב זה היה גורלו, שגר ברמת השרון בנגישות גבוהה לצירים מרכזיים, והוא נבחר כקורבן לעניין הזה של רצון של מישהו להגיע למשפט חוזר. להסביר לכם שבלי עד מדינה אי אפשר היה בשום פנים ואופן לסגור את הנקודה הקטנה הזאת. באמת מצאנו את אותו אדם שנהג, שגם הביא אותנו לאקדח והביא אותנו למקום שבו הם שרפו את הדברים האחרים. תראו, עד מדינה זה נשק יום הדין של משטרת ישראל. לא פחות מזה. אנחנו רואים ב-512 אנשים מתהפכים על החברים שלהם ומספקים את הראיות. אני לא רואה איך אפשר היה לפתח את הפרשייה של רונן פישר אלמלא המזכירה חתמה הסכם, משום שהייתה ציר, היא קיבלה אינפורמציה, העבירה אינפורמציה. בלי שיתוף פעולה של שולה זקין אי אפשר לדעת מאיפה הגיע הכסף, למה הוא שימש. אנחנו רואים את זה במקרים שונים ומשונים. אני לא רוצה להתכנס להיבט המוסרי, אם זה בסדר שמישהו עושה דברים כאלה, אבל מבחינת הגעה לחקר האמת אין תחליף לעד מדינה. ברור שקשה מאוד לשכנע אנשים להיות עדי מדינה. מהאדם פשוט הם עבריינים, יש להם מחויבות לחבריהם למקצוע. הם הרבה שנים ביחד, אחד מחפה על השני, הם לא רוצים להזכיר מישהו אחר. דבר שני, יש חשש שהם יפגעו. אנחנו זוכרים את יוני אלזה, אסיר שרק התחיל לדבר, הורעל בציינית בתוך תא המעצר, בבית סוהר, שזה אחד המקומות היותר שמורים. הוא לא שתה את הציינית משום שהיה לו טעים, היה צריך להעיד למחרת נגד מישהו שביצע את אותה עבירה. בעניין הזה יש חשש לחייהם ויש מחויבות לחברים. איך בכל אופן משכנעים עד מדינה להיות עד מדינה? עושים את זה על צירוף, אם אכן מצליחים להגיע לצירוף הזה זה טוב. קודם כל לאימת הדין, ברור שאם מישהו שהכין מטענים שהצליחו לגרום לכך ששלושה אזרחים ימותו ביהודה הלוי, יודע שהולך להיות לו כתב אישום עם 3 מאסרי עולם, אולי גם הבן שלו ייפגע, ולעומת זאת גם גרמו לו נזק אותם העבריינים בכך שעשו לו עבירות ויש לו גם עניין נקמה כלפיהם, ברור שעד כזה יהיה יותר נוח להביא אותו אל מול הקיר והוא יגיד אני רוצה לשתף פעולה נגד אלה שפגעו בי. זה דבר אחד. ודבר שני, גם להציל את הורי שלי. ובעניין הזה משטרת ישראל מסמנת את האנשים שאולי אפשר כן להביא אותם ושמים צוות חקירה בשביל להביא אותם למצב שהם יבקשו, לא שמשטרת ישראל תציע להם, אלא שהם יבקשו לעשות את הנושא הזה. אירוע בתקופתי כמפקד מחוז תל אביב, משפחת טורק, אני לא יודע אם אתם מכירים, אבל זו חבורה של אחים ביפו שהיו מבצעי קבלני רצח. 7 מקרי רצח, 6 ניסיונות לרצח נפטרו כתוצאה מהפעילות שלהם. והסיפור היה פשוט, לא פשוט. בחור בשם אלגבלי היה לי קשר עם אשתו של אחד האחים,
רצחו אותו, ביקשו מהאח להרוג את אשתו משום שיש פגיעה בכבוד המשפחה, הוא סירב, ירו בו, ואותו ברכה, שאת הזכרת אותו, שכנע את האח להעיד נגד האחים, הסגירו חומרי נפץ ופענחו את אותם מקרים. בסופו של הליך הוא חזר בו גם מהעדויות והוא עמד לדין וגם הוא נכנס לכלא. כך שבעניין הזה, בחלק מהמקרים העדי מדינה נותנים ראיות חיצוניות שמצביעות על כך שזה המצב. בכל אופן, הרשות להגנת עדים שהוקמה אחרי 8 שנים של התלבטויות בהחלט מסייעת, ואם אני דיברתי על אפרים ברכה, החזות שלו היא זאת שהתתה את העבריינים. כשאתה רואה בן אדם צנוע וכזה לא מאיים גופני, ואתה נכנס אותו לשיחה, והוא גדל בשכונה כזאת שעבריינים גדלו מעמידה וכדומה, הוא ידע איפה נקודת הרגישות שלהם, איפה אפשר להסביר להם שלטובתם שלהם כדאי שהם יעידו כנגד השותפים שלהם, וברור שהחשש לשקר קיים. ואם דיברת על שמואל דכנר, וזה נכון, שקרן, שהוכח שהוא שקרן. אבל כשאני בדקתי את העניין הזה עם ראש היחידה הארצית לחקירות הונאה, אמרתי לו, איך אתם מסתמכים על עד שקרן? הוא אומר לי, תראה, שמואל דכנר הוא בסך הכל סטארטר, כמו סטארטר של מכונית, הוא מניע את המכונית. לאחר מכן אני הולך לבד. כלומר, אם הוא אומר לי, אני שיחדתי מישהו ונתתי צ'קים מחשבון בנק א', זה נכנס לחשבון בנק ב', ואני רואה בהעברות הבנקאיות שאכן הכסף נכנס, ואני הולך לצד ב' ושואל, תגידי, קיבלת כסף? למה קיבלת את הכסף? מה עשית תמורת העניין הזה? כבר העדות שלו היא פחות חשובה. זאת אומרת, אני הגעתי באמצעותו לראיות, ומה שלא היה ראיית סיוע או ראיות עצמאיות אחרות להוכיח, פשוט לא הגישו כתבי אישום. ובעניין הזה הגענו לתוצאות בהחלט לא רעות. החשש לשקר תמיד קיים, וגם מהטעם הפשוט, ואולי תגיד את זה, ומה אומר אורן, מילה, משום שלפי ההסכם, אם הוא חוזר בו, אם הוא משקר, מבטלים את ההסכם, אפשר להעמיד אותו לדין גם על הראיות שלו. וזה פחד גדול מאוד של עדי מדינה, שמא אולי יבטלו להם את ההסכם. בסך הכללי אני חושב שיש פה כלי חשוב מאוד, מאין כמוהו. אנחנו רואים את זה גם בפרשיות שחיתות, אנחנו רואים את זה גם בפרשיות של עדי מדינה, בפשיעה מאורגנת, ותזכרו שהחוק למאבק בארגוני פשיעה קובע שארגון פשיעה זה עבירות של מנהלים. כלומר, מי נותן את ההוראה? איך אני אדע מי נותן את ההוראה אם אני לא אביא עוד מנהל שיעיד שהוא נתן את ההוראות? נניח שראש ארגון פשע אחד רוצה לחסל ראש ארגון פשע שני, הוא לא יעשה את זה בידיו שלו, אחרת הוא לא נחשב ראש ארגון פשע, הוא סתם נחשב פועל. אז מה הוא יעשה? הוא יזכור איש ביניים, שיזכור את המבצעים, המבצע לא יודע מי שלח אותו. ולכן יש חשיבות גדולה מאוד, אם אנחנו רוצים להוכיח את העבירות של מנהלים בארגון פשיעה, אני חייב לקחת מנהל אחר, אני צריך מנוף חזק כדי לשכנע אותו להעיד כנגד אחר. ואם אנחנו מדברים על אסי אבוטבול שרק אתמול הגישו כתב אישום, העד מדינה נפצע קשה, כמעט נהרג בפיצוץ של רכב ביוזמתו של אסי אבוטבול, והיה לו מניע נקמה מאוד חשוב. אנחנו עוד לא יודעים מה יהיה. אני יודע, אני ראיתי את זה. זה המצב כרגע, ואני באמת מחכה לראות מה תגיד חברתי פה, ואולי אני אגיב עליה אחרת. תודה.